תולדות ישראל, התאריך הוא 17/5/2014, זהו מפגש רביעי עם שמואל סגל במושב היוגב. שמואל, רצית לספר, לחזור קצת אחורה לים המלח ודברים שאתה זוכר מאז. כשסיפרתי במפגש הקודם, נדמה לי, על סערה בים המלח שנסענו, שטנו במאונה שנגררה על ידי ספינה, מספינות ים המלח, אני לא זוכר את שמה, ודיברתי שם על פנחס אמיתי, והזכרתי שהוא, היו לו מספר חרדוני צב ולטעות כוח. כן. ולא זכרתי את השמות בדיוק. אני מתקן ומזכיר את השם. חרדון הצב, אני זוכר שיש לו זנב כמו של קרוקודיל. כן. ולטעת כוח דומה מאוד לסממית בגודל ענק. Okay. זה לתזכורת. כן. ועכשיו אני זוכר שסיימתי במפגש הקודם, כן. עד שחרור מרפיח. נכון. אני לא זוכר בדיוק איך הגעתי חזרה למשמר השרון. נדמה לי שבאו אוטובוסים לקחת אותנו, אוטובוסים של אגד. אני יודע שהיה סידור כזה, אבל אני לא זוכר אם אני נכללתי בסידור של האוטובוסים. נדמה לי שכן. וזהו, חזרנו למשמר השרון. כשחזרת, איזה מין הרגשה הזאת הייתה? כאילו, ניצחנו את הבריטים או משהו כזה, או ש... איך אתה זוכר את ההרגשה של... לא זוכר הרגשות. אתה לא זוכר. לא, זה היה... זה חלק מהמאבק. זה היה חלק מהחיים. כן. וכעבור זמן קצר, זאת אומרת, מיד חזרתי לעבודה, כל זמן שלא היו אימונים, עבדתי על טרקטור מטעם משמר השרון, במסגרת השבועיים עבודה, שבועיים אימונים, אבל זה לא תמיד היה מדוד. ייתכן שאז עוד לא כולם השתחררו מהמעצר ברפיח, והמחלקה עוד לא התארגנה. אני השתחררתי השתחררתי שחרור מוקדם בזכות המשחק שעשיתי, כאילו אני עולה בלתי לגלי. וסיפרתי את זה במפגש הקודם. וכבור, לא זוכר תאריכים, אבל... שנה בערך? לא, לא, לא שנה, לא, חודשים. לא, איזו שנה? איזו שנה? זה הכל היה ב-46. בסתיו 46 כנראה. ואני זוכר שהיה לנו מבצע להעביר נשק מקיבוץ משמרות. אני לא זוכר לאן, הלכנו ברגל ממשמר השרון בלילה עד משמרות, ושם קיבלנו כל אחד שני רובים ותרמיל עם תחמושת, שני רובים אנגלים, אני לא זוכר איזה מרק זה נקרא, מרק 2, מרק 3, מרק 3. הרובים האנגלים המקובלים מהמלחמה העולמית הראשונה. ותרמיל עם או תחמושת או רימונים, ואת זה היינו צריכים להעביר, לאיזה מטרה לא ידענו, לא הבנו, אבל העברנו אותם דרומה יותר, לא זוכר עד איפה. ולא הודיעו לנו מה אנחנו הולכים לעשות. הגענו למשמרות,
במשמרות העמיסו עלינו את הסחורה הזו, והבאנו אותה. ייתכן שלגבעת חיים, יכול להיות מאוד שלגבעת חיים. כאילו להסליק את זה, לשים את זה באיזשהו... לא יודע. קיבלנו ומסרנו. באותה תקופה היה פרסום של הבריטים שמי שיתפס נושא נשק נידון למוות. כן? פשוט מאוד. והדרך ממשמרות עברנו לאורך פרדסים, ומדי פעם העירו משדה תעופה שהיה לבריטים בסביבת גן שמואל, או זה, לא גן שמואל בדיוק, אני לא זוכר איפה זה היה, גן שמואל, נירון שם בסביבה, היה שדה תעופה של הבריטים, והעירו עם פרוז'קטורים. איך אומרים בעברית פרוז'קטור שלך? זרקורים, כן? זרקורים, כן. היום מכירים את המילה זרקור יותר מאשר פרוז'קטור. חזקים מאוד כאלה, כמו שהיו ברפיח, שיוצרים מלומת אור, אבל עם זה העירו גם על הקרקע. ולא פעם העירו עלינו, וחשבנו שהנה, יגלו אותנו. אבל עברנו לאורך שדרות ברושים שבקצה הפרדסים, וזה כנראה יצר צללים ולא הרגישו בנו. כעבור לא הרבה זמן, אני לא זוכר את הזמנים בדיוק, בערך 11 יישובים עלו במוצאי יום כיפורים בנגב, 11 נקודות קראו להם, 11 נקודות שעלו בנגב היו במוצאי יום כיפור, ואנחנו למדנו את הסביבה שבועיים לפני העלייה של היישובים האלה. המחלקה שלנו, חילקו אותה לשניים, והגדילו לנו את כוח האש, קיבלנו טומי גנים וכל כיתה קיבלה ברן וטומי גנים, וחגור בריטי, כך שיכול להחזיק את התחמושת בחגור ולא בכיסים, כמו שהיינו רגילים קודם. ומחלקה אחת, זאת אומרת, כשהמחלקה שלנו, שהיא 4 כיתות, חולקה לשניים, אז כל שתי כיתות הפכו, בזכות כוח האש, הפכו למחלקה. וזה נחשב כוח אש של מחלקת קומנדו. מחלקה אחת ישבה בניר עם, השנייה בנגבה. אני הייתי בנגבה. המדריכים שלנו, אני לא זוכר מי, בדיוק אחד, יכול להיות שהיה רעננה, הממם, והייתה גם מקפית אחת, שהיא, במבצע הזה הוחלט שלא לוקחים בנות, לא אנחנו מחליטים, הדרג העליון החליט שלא לוקחים בנות. וזאת הייתה בת שלא היה דבר כזה שלא ייקחו אותה, שיגידו לה אותך לא לוקחים. היא הייתה סיירת מקצועית עם רגליים ארוכות וכושר הליכה שלא הרבה יכלו להתמודד איתה. קראו לה גילה דרוקר. שם מצלצל? מצלצל, השם מוכר, כי היא טיילה לפטרה עם, עם חמישייה, נדמה לי חמישייה הם היו. אני לא יודע אם היא הייתה בת יחידה או לא, ושם היא נהרגה בפטרה.
ויש מצבה שלה בדרך לאילת, מצבה לזכר עוד אלה שנהרגו שם. כן. יחד עם קושי רימון, כן. קושי רימון, רמון, לא רימון, נדמה לי. אני לא יודע אם רמון או רימון. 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 אני מכיר אותו. אתה מכיר אותו? אני מכיר את ההורים המאמצים שלו. כן. בתל הדשים. אני מכיר גם אותו, כי פגשנו אותו לא פעם בדרך לאילת. כן, אבל לא היה קשר מיוחד בינינו. וישבנו בנירם, היה לנו טנדר עם נהג, הטנדר הפלוגתי, שקודם הוא שירת את שלושת המחלקות, גבעת חיים ורמת הכובש ומשמר השרון, ועכשיו הוא נהיה טנדר של שתי מחלקות, אחת בניר עם, אחת בנגבה. המרחק ביניהם לא שיחק. והנהג של הטנדר היה חבר משמר העמק. קראו לו צווינג'י. שמו היה צבי והוא היה ג'ינג'י. ושמו היה ידוע בשם צווינג'י. צווינג'י היה הנהג. לפעמים הוא היה בנירם, לפעמים איתנו. בדרך כלל עשינו סיורים גדולים. את הסיורים שלנו בנגב עשינו ברגל, רגלי, רק עם מקל ומפה. המקל אפשר היה ללכת גלוי עם המקל, אבל המפה היה צריך להסתיר אותה ושאף אחד לא יגלה שיש לנו גם מפה. את הסיורים עשינו ביום ובלילה, וידענו כבר, הסבירו לנו את המשימה שעומדת לפנינו. אנחנו צריכים להבטיח את 11 היישובים, חילקו את המחלקה של נירם, קיבלה את המערבים יותר, והמחלקה של נגבה את המזרחים. והיות והייתי בנגבה, אז אחר כך עברנו את היישובים שהיו, שתפקידנו היה להגן עליהם. עכשיו, להגן בפני מי? זה משהו יוצא דופן, כי זה היה להגן נגד הבריטים. אם הבריטים מפריעים, והממקף מורה לנו לפתוח באש, פותחים באש על הבריטים. כן? זה היה דבר יוצא דופן, לא רגיל, והסבירו לנו את זה כדי שלא יהיו ויכוחים עם ממקף. הממקף קיבל את ההוראות שלו, הוא יודע בדיוק. כמו שהגענו לנירעם, קיבלנו את הנשק, כנראה את המקלע ואת הנשק שאז העברנו, לא אותו נשק, כי אנחנו קיבלנו יותר משוכלל. אבל העברת הנשק הייתה לצורך הבטחת ה-11 הנקודות, קראו להם, okay. אז לא יישוב. נכון. כי זה גם לא היה יישוב קבע, זה היה תפיסת מקום, מין מקום ארעי. כמו היחזות. היחזות, בדיוק היחזות, כן, כן. שכחתי את המושג, כן. וכמו שהגענו לנגבה, היו לנו סליקר וממלא מקום סליקר, שרק הם הסתירו נשק, הסליקו. בביטוי הנכון, הסליקו את הנשק, ואף אחד לא ידע איפה. זאת אומרת, זה היה התפקיד שלהם. והם טיפלו בנשק, הסליקו אותו. למחרת או כעבור יומיים,
היה לנו תרגיל חירום לצורך תרגול, להוציא את הנשק מהסליק ולהתלבש מהר, לחגור את החגור המתאים ולהיות ערוכים. תרגיל. הגענו לסליק, איפה שהסליקרים הם ידעו את המקום, וצרחנו לחפור, זאת אומרת, לעזור להם לחפור, אחר כך כבר לא משתמשים באותו מקום, אז כבר לא היה סודי אחרי שמוצאים אותו. אם צריך עוד פעם להסליק, זה יהיה במקום אחר. אבל הסליקרים לא מצאו את המקום. איבדו את המקום, חזרנו למקומות שלנו, הם נשארו לחפש ומצאו את זה, אולי הם בכלל לא מצאו, אנחנו לא ידענו. לא יצא לנו להשתמש בנשק, הבריטים לא הפריעו, ויכול להיות שזה מזל של המדינה. כי אם הבריטים היו מפריעים ובאמת היו פותחים באש עליהם, מי יודע לאן הדברים היו מתגלגלים. זה מבצע 11 היישובים. אחרי זה, כל כך התרכזתי בזה ששכחתי מה היה אחרי זה. רגע, אני אעיין, אני אקח... לא. אז איפה אנחנו עכשיו? סוף 1946? היינו במשמר השרון, כן? במסגרת הפלמ"ח. כן. יצאנו למבצע של עליית 11 יישובים, חזרנו למשמר השרון, ולא הרבה זמן היינו שם. אני חושב בתחילת 47, ב-46, סוף 46, עברנו לפוריה. למה? מה הרעיון היה? לא הסבירו לנו למה, אבל במשך הזמן, במשך השנים, כנראה, הגענו למסקנה שכנראה שהיה צריך לסלק אותנו ממשמר השרון, כי היינו מצולמים במעצר של השבת השחורה בחקירות בלטרון שסיפרתי עליהם. מצולמים, אמנם לא היו שמות, אבל להם היה צילום אוויר שלנו, והיה ידוע, הבריטים ידעו שמכאן לקחו מחלקת פלמ"ח, וכל אלה מצולמים בתוך... והיה זאת אומרת, סיכוי שאם הם באים לבדוק, הם יעלו עלינו. וקיבלנו... את, אפשר לקרוא לזה חורבות פוריה. זה היה, עכשיו קצת רקע על פוריה. פוריה נוסדה בשנת 1910-12, כמובן בתקופת הטורקים. האדמה שם הייתה אדמה שנקנתה על ידי או פיקה או אני לא יודע בדיוק מי, קנו אותה אולי אפילו קרן קיימת. אני לא יודע אם קרן קיימת הייתה קיימת אז בשנת 1912-10. לצורך, זאת אומרת, קנו אדמות שם משבט בדואי, שם השבט דלייקה, ערבל דלייקה, יש כאלה שקוראים לזה דלייצ'ה, אצלם הם מחליפים קה וצ'ה. וזה היה כנראה שבט גדול, גם החצר, חצר כנרת, מי שמכיר,
שצמודה למושבה כנרת, הייתה של אותו שבט. שם היה להם חן ששלט על הדרך, והגבו דמי מעבר. ומסיבות שלהם, הם... זה שבט שהיה לו גם קשר עם ירדן, מכרו את רוב האדמה ליהודים, ועברו לירדן, נדמה לי אירביד, אני לא בטוח, אירביד? נדמה לי של אירביד. אתה מכיר את אירביד, אתה יודע איפה אירביד? אני יודע איפה היא, אבל לא הייתי שם. כן, גם אני לא הייתי שם, אבל אם, זה, אם אני אומר נכון, זה אמור להיות ממזרח לאשדות יעקב, בערך. קצת דרומה. Okay. עיר גדולה. אם אתה מכיר את המקום, אתה יכול לקבוע את המקום, להגיד שזה זה, אז אני צודק עם השם. בירביד, השבט הזה יושב בירביד ובסביבת ירביד, והיה להם קשר תמיד עם ירביד. פוריה, בפוריה הוקמה חווה חקלאית, ניהל אותה גולדמן, מר גולדמן, עם עובדים יהודים. יש סיפורים על פוריה, מעט מאוד, לא מפורסם. היום יש שם יישוב לא כל כך מאורגן, קהילתי אולי. לא בטוח שזה נחשב ליישוב קהילתי אפילו. לא חושב, כן. כן. זה יותר כל אחד לעצמו. כן. כשאנחנו קיבלנו את המקום, ישבו שם קיבוץ הלומות. קיבוץ הלומות ישב לפנינו תקופה, שנתיים או שלוש שנים. לפני קיבוץ הלומות המקום היה נטוש והבתים במצב מאוד לא טוב. חלק מהמבנים כבר, האבנים שלהם אפילו נעלמו. והערבים לא פעם שרפו את המקום. כשהלומות קיבלו את המקום שלהם, שהוא ההר מדרום לכביש יבנאל, פוריה נמצאת מצפון, לא בית חולים פוריה, בית חולים טועים בבית חולים פוריה. פוריה, החווה שהייתה, נמצאת מצפון לכביש יבנאל, יבנאל כנרת. והלומות, כשעברו למקום הקבע שלהם, עברו לגבעה או הר, מדרום לכביש יבנאל. ואנחנו קיבלנו את אותו מקום. למעשה, יצאנו להקים, הפכנו ממחלקת פלמח להיאחזות פוריה. אבל מיד נתנו לנו גם את השם פוריה, קבוצת פועלים להתיישבות שיתופית, כמו קיבוץ, היינו שייכים לחבר הקבוצות מהיום הראשון, אפילו שהיינו בוסר. כי כנראה בגלל הדחיפות לסלק אותנו מפוריה, עלינו לשם בלי סגל פיקוד, בלי... הפכנו להיות מתיישבים, כן? ונאמר לנו בתקופה מיד הראשונית שזה מקום הקבע שלנו. ואחר כך ישנו הסיפור איך הדברים מתגלגלים, כן? זה היה בסוף 46, סתיו 46. ישבנו שם עד סתיו 49. ועברנו את מלחמת השחרור שם.
בפוריה, למעשה היינו מחלקת פלמח, שעוד לא ברזרבה, עוד לא גמרנו את השירות שלנו. בתוך התקופה שהיינו שם, וכבר כמעט לא היה לנו קשר עם הפלמח, במאי גמרנו את השירות והפכנו להיות רזרביסטים. ככה נמשך, זה לי בראש. שם התקיימנו, מיד לקחנו את הדברים ברצינות, אם זה מקום קבע שלנו, מקום יפה, התאהבנו במקום, נוף יוצא מהכלל, מים לא היו שם, חשמל לא היה, צריפים את הצריפים שהיו לאלומות, אלומות לקחו איתם, צריף אחד הם השאירו לנו, עם, אחרי בירורים, עם בירורים בחבר הקבוצות, כי הם לא רוצו להשאיר לנו את הצריף הזה, אפילו תמורת תשלום, אבל תשלום עוד לא היה לנו, היינו צריכים קודם להרוויח את הכסף. כמה הייתם? וכמה גברים, כמה נשים? הגרעין היה 40 בערך, כן. ובערך חצי, חצי, חצי. וכולכם צעירים, 18, 19? לא, כבר היינו... יותר מבוגרים. נכון, כי סיימתם... היינו בני 19, 20. הבוגרים יותר היו בני 20, אני הייתי בין הבוגרים יותר. כן, ולא, כולם רווקים. כולם רווקים. כולם רווקים ורווקות. ו... בהתחלה, שכחתי פרט אחד חשוב מאוד, קיבלנו מקרן קיימת עבודת ייעור, ויערנו את המדרונות המזרחיים של פוריה. היינו בקשר עם רענן וייץ, הבן של יוסף וייץ, ועם טוביה אשבל, שהוא איש ייעור, קיבלנו עבודות לפי מכסה, כן, הכל קבלנות לפי מכסה. העבודה הראשונה הייתה בקיץ, זאת אומרת, זה היה סתיו, אבל לפני הגשמים. העבודה הראשונה הייתה להכין בורות לשתילה. כל בור היה עם מקוש מיוחד לצורך הזה, בין סלעים, הכל בין סלעים. להכין משטח קטן, אדמה תחוכה, ואת האדמה, במידה שמוצאים אדמה, לשים אותה בצד המדרון, בקיצור, ליצור מצב שכאשר ירד גשם, המקום הזה יספוג מקסימום מים, ואפשר יהיה לשתול בלי להשקות. וכך עשינו, הכנו את הבורות האלה. הייתה מכסה של בורות, אחר כך באו וספרו את הבורות ושילמו לנו לפי זה. ועבדנו מצאת החמה עד צאת הנשמה. והספקנו הרבה, עשינו לפחות שתי מכסות ביום, אפילו 2.5 מכסות ביום, לפעמים היה לנו מרץ וכושר. ומעבודה שהיא בקושי עבודת דחק, נחשבת לעבודת דחק עם ההספק שלנו ועם השעות הנוספות שעבדנו, יצא לנו שכר לגמרי לא רע. הייתם, זה היה מין... שכר שיתופי כזה? כן, זה היה... כמו קיבוץ? לא, זה היה קיבוץ. קבוצת פועלים להתיישבות שיתופית בערבון מוגבר. אז הכסף הלך לקופת הקיבוץ. זה היה קיבוץ שקראו לו קבוצה, קבוצת פוריה. למה היה חבר הקבוצות, אם אתה מתמצא בזה? היו שלוש תנועות. היה הקיבוץ המאוחד, הקיבוץ הארצי, וחבר הקבוצות שהם... בדרך כלל הם היו שייכים לגורדוניה. הם היו בעד קיבוצים קטנים.
גם דגניות היו חבר, שייכים לחבר הקבוצות, כנרת הייתה חבר הקבוצות, גבע, גניגר, הם היו מיעוט, לא היו הרבה קיבוצים, אבל לא יודע איך לקרוא לזה מדיניות או זה לא מדיניות. העיקרון שלהם היה לא להגיע לממדים גדולים כמו יגור או גבעת ברנר או אפיקים. קבוצה נשארת דבר קטן ועד גבולות מסוימים שאני לא זוכר, אני גם לא התעניינתי באידיאולוגיה כי לא הייתי חבר תנועת נוער. הגרעין שלנו היה הגרעין של התנועה המאוחדת. התנועה המאוחדת זה גורדוניה ומחנות עולים שהתאחדו. וזה בתקופה הראשונה של האיחוד בין מחנות עולים וגורדוניה. אבל תורת גורדון, ידעתי אותה טוב מאוד. כי אחד הספרים שקראתי בעיון בגיל 15 וחצי, היה ספר של אדה גורדון, אני לא זוכר איך קראו לספר בדיוק. זה תורת העבודה, משהו שם הספר גם. והתרשמתי מזה טוב, בגלל זה הלכתי לקיבוץ. ובגלל זה שמחתי לעבוד בערימת הזבל, מה שהזכרתי במשמר השרון. ולא חיפשתי להיות טרקטוריסט, אתה זוכר את הסיפור אמרתי שאני הולך להתייעץ עם אמא שלי, התלבטתי. בפוריה כבר הייתי טרקטוריסט, הייתי יחיד, היה עוד אחד, סליחה. אני ועוד אחד עבדנו על טרקטור. ובתקופה, אני חוזר למשמר השרון קצת עם טרקטורים, כי שכחתי שם משהו. בתקופה שעבדתי על טרקטור של משמר השרון, לא הזכרתי את השמות של הטרקטורים, הפירמות. אחד זה היה, הטרקטור הראשון שעבדתי עליו היה T20, טרקטור תוצרת אינטרנציונל, אינטרנש בעברית. וטרקטור זחל שפעל על נפט. וטרקטור שני היה TD35, שזה היה טרקטור דיזל גדול מסורבל, 35 כוח סוס, נחשב אז להרבה. ה-T20 היה רק 20 כוח סוס. ואיתו עבדתי בקקון אצל מה שסיפרתי אצל הערבים. עבדתי גם אצל ערבים במקומות אחרים. למעשה הקו מקקון עד טולקרם, איבדתי הרבה שטחים של קרן קיימת שהם היו שטחים שהיו נטושים ובעיה של חריש פוליטי וכל זה, כן? ויותר מאוחר, בתקופה שעדיין הייתי במשמר השרון, עבדתי גם על כלי טרק. כלי טרק זה טרקטור זחל, דיזל משוכלל עם סטארטר, לא עם מנואלה, מהימים אותו עם סטארטר. והיו לו צרות שלו, חסרונות אחרים. עם הטרקטור הזה חרשתי עם עוד בחור שאחר כך היה איתי בפוריה, קראו לו יואל רייס. הוא לא חי, הוא כבר לא חי, נפטר מזמן. עבדנו איתו, איבדנו שטח של 1,000 דונם של ערבים מטול כרם על יד מחנה דורה בנתניה. ממש צמוד מחנה דורה. כל אחד יודע איפה זה. כבר איננו, נדמה לי, שם בנו כבר בתים מזמן. והערבי הזה
היו לו אדמות, ערבי עשיר, שגר בטולקרם, והיה לו בית בודד, בית שהחזיק שם רפת קטנה, עם עוד קומה, שהוא היה יושב שם בקומה השנייה, בתקופה של האבטיחים. עיבוד האבטיחים וזה, הוא אהב לראות את העבודה, הוא הלך תמיד מהודר, לבוש מהודר, והיו לו כמה משרתים שגרו עם הפרות למטה, ובתקופה שעבדנו, שאיבדנו את השטח שלו 1,000 דונם, שהם היו בשותפות עם משמר השרון. משמר השרון נתנו את העיבוד, ואחר כך התחלקו ברווחים. ועם אותו יואל רייש, אחר כך הוא שינה את שמו רז, שינה את שמו לרז. עבדנו במשמרות. אני נזכר עכשיו, כשעברתי את הטרקטור לשטח ממשמר השרון, נסעתי לבד עם הכלי טרק הזה, עם עגלה קטנה רתומה, עם ציוד וחבית דלק. ועברתי דרך הכפר שהיה מצפון לנתניה, כפר שקראו לו אום חלד, אותו שם כמו בעלת הבית שלנו בחיפה. והייתי צריך לחצות את הכפר הזה, ילדים רצו אחרי הטרקטור, נטלו על העגלה, לא היה נעים. הייתה לי משאבת גריז עם קט מעץ כזה, זה נראה כמו איזה כלי נשק. רציתי את זה, הרזקתי את זה על ידי, אם אני צריך להשתמש, תמיד שנסעתי בין ערבים, החזקתי את זה על ידי, זה לא הפחיד ערבים, אבל ילדים פחדו מזה. והחשש שלי היה מילדים, עם הערבים המבוגרים הסתדרתי תמיד, אבל ילדים שנטלים על העגלה, ואם תהיה תאונה, הכל מסתבך. וגיליתי את הקאט של זה, וכאילו מסתיר את זה, וילדים התרחקו, עברתי בשלום את הקטע האחרון של הכפר. יצאתי ולא ראיתי בתים של חדרה, של נתניה. עוד לא היו בתים אז. נדמה לי שמחבש נתניה, בכניסה נתניה, אם אתה זוכר, יש מחבש בצד ימין. זה היה בכביש הישן. אם נוסעים דרך בית ליד, אתה נוסע מבית ליד ישר, אז אתה קודם פוגש את המחבש, עכשיו כבר יש עוד בניינים גבוהים, זה כבר בתוך נתניה. יש קולבו גדול שפעם היה, חיבלו שם, מחבל פוצץ שם משהו, או בבית ליד עצמה. בבית ליד אני זוכר, צנחנים נהרגו שם, כן. אבל אני לא זוכר טוב. לא, זה היה יותר מאוחר, הרבה יותר מאוחר. יש איזה קולבו בין הראשונים שבנו בנתניה מול המחבש. זה אחרי כפר יונה? לא, לכיוון הים. לכיוון הים. כפר יונה, זה טול כרם. מזרחה, כן. כן, לא חשוב. עם העגלה הגעתי לשטח, הראו לי שם איפה אני צריך להתחיל לחרוש. התחלתי לחרוש, ובלילה נשארתי ללון אצל הערבי בקומה השנייה שלו. הוא אותו בא בטקסי, לקח אותו לטול כרם, ובבוקר היה מופיע, ואחר הצהריים הופיע הבחור השני, השותף שלי, יואל רז, אמרנו, ששינה את שמו לרז, כן. והוא החליף אותי, הוא עבד בלילה, אני עבדתי ביום,
יום זה היה יום ארוך, ולילה היה לילה ארוך. והלילה לא היה ארוך מאוד, כי... משמרת שנייה זה היה, סליחה. לילות ארוכים היו לי בפוריה דווקא. משמרת שנייה התחילה בשעות האור, ועד לתוך החושך כמה שאפשר, ואחר כך הוא הלך לישון. ובבוקר אני באתי להחליף אותו. איך הגעתי לשם, אני לא זוכר. הלוך וחזור, יכול להיות שעם הטרקטור גלגלים האדום. TD9 זה נקרא. חשבתי שאמרת טרקטור גלגלים אדום, חשבתי על פרגוסון, אבל... לא, זהו, כן. אחר כך, אה? כן, שם עבדנו במשמרות, ואיבדנו את כל ה-1,000 דונם. אני חושב שאת האבטיחים כבר לא ראינו את הפרי, לא הגענו לאיבודים יותר מאוחר. באותה תקופה כבר היינו בפוריה. אבל איזה שבועיים עבדנו באותו מקום בערך, ויצאו לנו גם דיבורים עם הערבי בעל המקום. הוא היה ערבי ממשפחת חוסייני, משפחת המופתי, חאג' אמין אל-חוסייני. והיה מספר לנו סיפורים, הוא שיתף פעולה עם יהודים ולא היה לו קשר עם ג'מאל חוסייני, המופתי. איך הוא היה ממש מקורב? אני לא יודע איזה קרבה, אבל על הקיר הייתה תלויה תמונה די גדולה במסגרת. ערבי עם רובה אנגלי עומד ככה בפוזה של חייל, אני לא זוכר אם כפייה או בלי כפייה או משהו, והוא אומר, זה אח שלי. האח הזה עכשיו נמצא בגרמניה. כן. עדיין חי בגרמניה. או שהוא כבר מת, אני לא זוכר. לא זוכר טוב את הסיפור. הוא היה בגרמניה בכל אופן. אני לא יכול לדייק פה. Okay. אבל הסיפור היה שזה אח שלו, והוא מחפש לו צרות. הוא שייך לחבורה של חאג' אמין אל-חוסייני, וכן, זה כבר היה תקופת השואה, אני שכחתי איפה היינו, כן. אז הוא היה בגרמניה, כן, היה בגרמניה והתאמן אצל היטלר, ככה הוא אמר, אצל היטלר, כן. ובזמן שחאג' אמין אל-חוסייני גם כן היה אצל היטלר, ובשביל להקים יחידה, כן, הסיפור היה ידוע. אז הכיר לנו, עשה לנו היכרות עם האח שלו, שהוא לא עובד עם יהודים, הוא עם חאג' אמין. והוא היה איש עמיד? הערבי הזה, חבר כן. חבר שלכם הזה. כן, עמיד מאוד, היו לו. האלף דונם האלה היה רק חלק מהאדמות שיש לו. אני חושב שלפני זה עוד חרשתי חלקות שלו שקרובות לכפר יונה, בורגטה, איפה שהיום. איפה הוא עצמו גר? הוא גר בטול כרם. הייתם גם בבית שלו? לא, הוא בן עשירי טול כרם. אבל מה קרה איתו בסוף? לא יודע, אנחנו... איזה שבועיים היה. אני חושב שאו בית שלו, או היו כמה בתים דומים, שרואים אותם על כביש 4, כביש 4, כביש 2. 2 זה כביש החוף. כביש החוף, בכל זאת, כביש החוף. כי כביש החוף זה אחר כך. כביש 4 זה הכביש הישר. כן, נכון. כביש החוף. כביש החוף יש בצד ימין של הכביש, פה ושם במרחקים, בתים בודדים של ערבים. שלא היה בית כזה.
באחד הבתים האלה לא מזמן מישהו נפל לפני שנתיים, שלוש, ארבע, נפל לבאר ואישה נפלה לבאר. או האיש, לא, הגבר נפל, זוג הסתובבו שם טיילו, והוא מת שם בתוך הבאר, היא הלכה להזיק עזרה, זה היה בעיתונות, אני לא זוכר את זה בדיוק. Okay. אז זה בית שעל יד הכביש, יכול להיות, אולי זה אפילו הבית הזה, אני לא יודע היום איפה מחנה דורה ואיפה נגמרים האלף דונם שלו, כי יש שניים שלושה כאלה. אוקיי. Okay. אז זאת הסביבה, וכך נראה בית עם, זה היה בית עם רפת. וזהו, אחר כך עברנו לפוריה. ופוריה עד איפה הגעתי, סיפרתי ש... כן. עבדתי עם קרן הקיימת. קרן קיימת, הכנו בורות לנטיעת עצים, אחר כך נתנו את העצים, ואחרי זה ספרו את הנטיעות, לא מיד, רק, ספרו רק את העצים שנשארו חיים. כי אם לא שתלנו טוב, אז לא צריך לשלם. כן. ואחרי זה גם עשינו, עמדנו מחל גדול, קרן קיימת הביאה מחל גדול, שמילאו אותו מחל של גדול, שני קוב בסך הכל, נזכר בגודל. אולי ארבע קוב, יכול להיות שארבע קוב. אם זה היה שניים על שניים על שניים על שניים, זה יוצא עוד יותר. כמה זה שניים על שניים על שניים? אבל גובה מטר הזה... שתיים כפול שתיים, כן. אבל גובה מטר, אז זה ארבע קוב. טוב, מתמטיקה כנראה שנינו לא חזקים. אני חלש. אז בוא נמשיך על המקומות שאתה יותר חזק. כן. לא, זה שייך למקצוע, אבל... למסגירות, המסגירות כבר שכחתי. עברתי למכונאות, אז שכחתי את המסגירות. אז הקמנו, קרן קיימת הביאה את המחלים האלה, מספר מחלים העמידו על ראש ההר, ואני קיבלתי עבודה להציב את המחלים האלה, לצקת מסגרת בטון, זאת אומרת, בסיס בטון לצקת, ולהעמיד את, את זה, ואחר כך עם מסעית שלנו, הייתה לנו גם מסעית, קנינו מהר מאוד בכסף הראשון שהיה מסעית גדולה, GMC, עשרה גלגלים, אם אתה מכיר דבר כזה מצהל. בצהל היו המון כאלה, מסעית אמריקאית עם אחורנית שני סרנים, עם הנאה קדמית גם, ושני הסרנים היו עם גלגלים כפולים. אז סך הכל יש לו עשרה גלגלים. קראו לזה GMC, עשרה גלגלים. Okay. והיה אוויר במקומות שטרקטור בקושי עבר, ממש אוויר מאוד. אז עם המסעית הזאת הובלנו את המים ממעיין ביבנאל ומילינו את המחלים האלה קרן קיימת סיפקו לנו גם צינורות גמישים. איך אתה קורא לצינור גמיש? לא יודע. צינור השקיה גמיש. מה אתה מדמיין לעצמך? דברים שונים מה שאני בטוח. צינור השקיה גמיש? כן. יש צינורות קשיחים, ברזל, מתכת או פלסטי. צינור גומי, לא? צינור גומי, היום אין צינור גומי. אז היה צינור...
נכון. אז היו צינורות גומי. נכון. אז היום ממה זה עשוי? מכל מיני, יש חומרים פלסטיים, עם אריג בפנים, עם חוטי כותנה או ניילון, חוטי ניילון בדרך כלל. כן, עמידים בלחץ, אז היה צינור גומי, והצינורות גומי האלה הם מתבלים בשמש. מתבלים מהר מאוד בשמש. אז בגלל זה לא אמרתי מיד צינור גומי. אז אני כבר לא צריך לספר על ההבדלים בין הצינורות. כבר בררנו את זה. היה שם לקבוצה שלכם? קראתם לעצמכם בשם? גרעין ככה וככה או משהו כזה? או פוריה? לא, קראנו לזה שם המחלקה. הפלוגה והגדוד. היה הגדוד השני, חד בית ה. הסדר, אני לא מבין למה, חד בית ה קבעו, אז זה ככה, הבית הוא הגדוד, הגדוד השני, חד זה מחלקה שמונה, ובית ה. פלוגה ה, כן, הגדוד השני, פלוגה ה, מחלקה שמונה. אוקיי. ככה קראנו לזה, ככה. חבה. כן, כן, הסימן הוא חבה. הוא חיבה. שלא יוסיפו יוד בטעות. זהו. זה היה חבה, כן. פעם היה אחרי זה, הרבה הרבה שנים אחרי זה, חיבה, זה היה חיל דמות. חיל, כן, כן. אוקיי, אז בואו נמשיך. אז אנחנו בערך ב-47. עוד לא תאריך, תאריך... לא, כן, 47, כי הגענו, 47. הגענו בסתיו 46. אוקיי. כן, דיברתי על על המחלים בשביל להשקות את העצים בקיץ. עד שהכל יתארגן, עד שזה, אני קיבלתי ג'וב לבנות את הבסיסים. שאלו מי יודע לעשות בטון, וזה אמרתי, אני בן של בנאי, חיפשנו עבודה. כן? אז מה, אתה תהיה מסוגל לפי סרטוט של איזה... מהנדס או משהו, זה לעשות... משטח, אמרתי, עם ברזל, בלי ברזל, מיד שאלתי ככה. אז אני לא זוכר אם זה היה עם ברזל או בלי. Okay. נדמה לי שבלי ברזל. היה צריך לעשות תבניות, מי יביא את הקרשים בשביל הטברות, מי יביא את החומרים, מי זה. אז תגיש הצעת מחיר. עשיתי חישובים מתמטיים גבוהים, וקבעתי מחיר שאני רוצה בשביל כל אחד כזה. אף אחד לא היה מסוגל לעשות את זה, גם אני לא ידעתי. אבל הייתי איך עושים. כן, היית הכי קרוב. כן, אז קיבלתי את העבודה הזאת, והכנסה נוספת. עכשיו אותו GMC, 10 גלגלים, התעכבתי עליו קצת, והראש... התבלבל לי, רצתי למאוחר ושכחתי את המוקדם. לא יכולנו להיות בפוריה לפני שהיה לנו, הייתה המסעית הזאת. אז כי עם המסעית הזאת הבאנו את המים מהשתייה שלנו, הבאנו אותה ומילינו בור מים מי גשמים. מתקופת חוות פוריה. בשנת 2012 הייתה חוות פוריה. 2012? 1912, סליחה. בשנת 1912 הייתה חוות פוריה, והיו להם מספר בורות, 5 או 6 בורות מים שהיו מוזנחים. אבל אלומות השתמשו בבור הזה, ו... ושתו את המים מהבור הזה. בור גדול, אני לא יודע כמה מסעיות
מיכל של, לא, אפילו לא יודע כמה קוב היה המיכל הזה, אני חושב, 4 קוב נדמה לי, 4 קוב. כמו שמובילים דלק, מיכל כמו של דלק, של 4 קוב, ועשו מספר הובלות, הלא וחזור. אבל בהתחלה לא היה לנו ה-GMC הזה. הוא היה מוזמן, ועוד לא קיבלנו אותו. גם חבר הקבוצות עזר לנו קצת בכסף ראשון, הלוואות מבנקים, זה היה הלוואות, אבל היו גמחים כל מיני. היום גמח משתמשים, המילה גמח משתמשים רק במאה שערים, במקומות של הדתיים, אבל פעם בקיבוצים, אני לא יודע אם אתה מכיר את זה, גזבר אחד היה נותן גמח לגזבר אחר, כן? בשביל לקבל הלוואה, למשל, היה גזבר שיש לו חשבון יפה בבנק, נותן לגזבר שזקוק, נותן לו 5-6 צ'קים בתאריכים שונים, והצ'קים האלה נשארים מרבון בבנק, וזאת הערבות, כן? והבנק נותן הרוואה כביכול, בערבות של הקיבוץ הזה, אז הריבית הרבה יותר נמוכה, והריבית אז לא הייתה משוגעת כמו היום. אבל גם להרוויח את הריבית היה יותר קשה מה שהיום. כי המשכורות דיברו אז על כסף קטן, איך שלא יהיה. הבור הזה, הלומות שקיבלו את המקום, הם היו חבר'ה מבוגרים. אחרי שהם, יש להם היסטוריה, הם קודם ישבו בזיכרון יעקב. מספר שנים, שמעון פרס וכל החבר'ה האלה, ישבו ועבדו אצל עיקרים בזיכרון יעקב, ולקח מספר שנים עד שהם קיבלו את המקום הזמני בפוריה, כי עוד לא היה ברור אם קרן קיימת מקבלת את האדמות האלה או לא. ואחר כך הם ישבו, אני חושב גם כן 3 שנים בפוריה. עד שקיבלו את המקום הקבוע, מקום הקבע שלהם, הם גם המשיכו לשבת שם תוך כדי בניית המקום, מקום הקבע. היה להם איפה לשבת וזה קרוב, היה נוח. אבל אנחנו קיבלנו, כשהם, אני מספר בצורה מבולבלת, אני מרגיש את זה ומצטער. זה הסגנון שהולך לי היום. כל עוד אתה הולך אחורה וזוכר ומביא, זה בסדר. כן. כשאנחנו הגענו, אז כמו שסיפרתי קודם, היינו, לא ידענו מה זה להיות עצמאים, לא כלום, אבל מהר מאוד נכנסנו לעניינים. ובתחילה, אלומות הובילו לנו את המים עם המשאית שלהם. אחר כך קיבלנו את המשאית שקנינו, ולקחנו את המיכל, את המיכל להובלה מקיבוץ הלומות בהשאלה, בהשאלה בתשלום, בסחירות, כן, יותר נכון להגיד. הובלנו עם זה, ואחר כך היה לנו מיכל שלנו, נהיינו עצמאים בהובלת המים. יש לי תמונה, אבל היא לא ברורה מספיק, חבל, של המשאית הזאת עומדת פורקת מים לתוך הבור. היה פתח מיוחד בשביל, כנראה שהלומות עשו את הפתח הזה, מין שוקת שאת המים שפכו מהאוטו לשוקת, ומהשוקת זה המשיך לבור. ולבור היה כמו לכל בור פתח שאפשר להיכנס אליו לנקות כשצריך, פ-
פעם בכמה זמן צריך לנקות את הבור. ו... היה מיכל, מיכל מים של נדמה לי 2 קוב, עמד על בסיס במקום מוגבה, ואת הבור מתוך, את המים מתוך הבור, אלומות שאבו עם מנוע קטן, מנוע בנזין קטן, היו מניעים את המנוע עם משאבה צמודה למנוע, ושואבים את המים מהבור למיכל המוגבה. והמיכל המוגבה זה היו צינורות ממנו שבכוח הכבידה בגרביטציה הגיע למטבח ולמקלחת. ואת המתקנים האלה השאירו לנו. רגע, שנייה, ההוא נכבה. אז היינו ככה. בור מים, כן. שמילינו אותו עם מסעית GMC, מעוטפי, קנינו את זה מעוטפי הצבא הבריטי, מסעית אמריקאית, אבל של הבריטים. אז מה קורה עכשיו? עכשיו קנינו. קנינו, אני אומר, כי אנחנו היינו קומונה. כן. כן. קנינו גם טנדר פורד בולדוג, כזה, גם כן של הצבא הבריטי, מעוטפי הצבא הבריטי. ועם זה עשינו כל מיני הובלות, וגם חברים שלנו, בנים, בנות, עבדו גם בעמק הירדן, בקיבוצי עמק הירדן. היה צריך להוריד אותם לעבודה ולהחזיר אותם בסוף היום. על פי רוב נדמה לי שירדו ברגל, כי לרדת הייתה ירידה שבריצה צ'יק צ'ק לכנרת הגיעו ממש בריצה במדרון. אבל בחזרה, גם אם האוטו לא הגיע, עלו ברגל. המרחק, אני לא יודע, אבל הגובה מהכנרת, הר פוריה, הוא 300 מטר, 300 אולי ומשהו אפילו. ולעלות ברגל, בהתחלה היה לנו קשה, אבל אחר כך התרגלנו, עבודה ביור, ובזה נעשינו אנשי ערים. אחרי שבאנו מעמק חפר, ששם הכל מישור. ו... אני נזכר בלי סדר. עלייה לפוריה, לפעמים היינו עולים בלילה. תלוי, מישהו הגיע... בערב לכנרת, כבר לא הייתה תחבורה, היה צריך לעלות בלילה, או לפעמים אפילו מאוחר בלילה. אז היה שביל שהתחיל מהמושבה כנרת, עד לפוריה בכל מיני פיתולים, עבר דרך בסביבה של... היום יש שם, איך קוראים לזה? אכסניית נוער. כן, אתה יודע איפה זה? אכסניית נוער לא. לא, אתה לא מכיר? יש אכסניית נוער באמצע הדרך. היה בדרך כפר ערבי, קודם, בשם גדיש. היום כל האזור הזה הוא מטעים. מטעי אבוקדו, מטעי... דקלים, תמרים, זיתים, הכל מעובד. אבל אז היה הר חשוף, החלק של קרן קיימת היה יאור, מה שאנחנו נתנו. לא פעם היה נשרף, נדלק ונתנו מחדש. היו כמה שריפות
חלקים מהיער, ואחר כך שעזבנו גם כל היער נשרף. שזה כבר... הצטות מכוונות? אי אפשר לדעת. זה מדרון מזרחי, שהוא מתחמם מאוד, ומספיק אם יש שבר של בקבוק בשביל להצית אש. שבר בקבוק מונח בצורה ככה כן. נכונה, כן. נדלקת אש. אז היו הרבה בקבוקים, לא היו בקבוקי פלסטיק, כן? לקחו לשדה בקבוק, תמיד זכוכית. הבקבוק נשבר, נשבר. אף אחד לא חשב שצריך לפנות את הזכוכית כדי שלא תהיה שריפה. Okay. אז זה ככה, צדדי. Okay. המשאית שלנו, חוץ ממים שהובילה, גם פיתחנו ענף דבש. דבש, מי שלא יודע מה זה, זה אבנים, אבנים שבורות. שברי אבן. בעמק הירדן היה ביקוש גדול לאבנים, ודיפנו את, את בריכות הדגים, דיפנו עם, עם אבנים. ואנחנו סיפקנו להם, סיפקנו להם אבן. וכשהאוטו היה... כשלא הייתה עבודה או כשמפעל האבן לא עבד, אני יודע שהחבר'ה היו מאיזושהי סיבה או לא היה ביקוש לאבן, האוטו עבד בארגון הובלה של עמק הירדן. לפי סידור עבודה שקיבלו במשרד בחיפה ברחוב המלכים. שם גם היה מקום לטרמפים לפוריה, או לטבריה או לפוריה. עבודות, כן? עבודות הזכרתי את היעור. נתקע לי לגמרי. אה, באמת? כן. רוצה שנעצור רגע? לא, לא. לא. ייעור. ופה ושם עוד עבודות שקרן קיימת סיפקו לנו. הגדרות, גדרות טייל סביב הייעור, עשינו 12 קילומטר גדר. עשיתי את זה יותר מאוחר, בילה ואני. באמת? כן. בין העבודות, מקורות עשו, בנו שתי בריכות מים עגולות. כן, אז דיברת על כל מיני עבודות שעשיתם. כן, כל מיני עבודות, עבדנו במשקי עמק הירדן, עבדנו גם במפעל החשמל של רוטנברג בנהריים. לא להזכיר את זה חבל. אז זה היה... אז זה פעל ועבדנו שם. שם היה, הייתה עבודה לנקות את השיניים של הירדן, ככה קראו לזה. היו איזה משהו דומה לשיניים, אבל בגדול מבטון. כשהיו שתי תעלות, תעלה ותעלה רזרבית, מהירמוק ומהירדן. אז כש... פעם בכמה זמן היו עוצרים ומשתמשים בתעלה אחת רק ומנקים את העצות שמצטברות על זה, היו כמות גדולה של עצות, זאת הייתה עבודה לנקות את השיניים של הירדן, ככה קראו לזה. אז אם יש עוד ותיקים שיודעים, ידעו מיד על מה מדובר. אז זהו, גם בנהריים. ומקורות, אני לא יודע מי החליט במוסדות, באיזשהו מקום החליטו להביא מים לפוריה.
ובנו בריכה אחת בעלייה לפוריה מכביש יבנאל, ובריכה שנייה מצפון לכיוון בית החולים פוריה, קצת לפני בית החולים, זאת אומרת דרומה מבית החולים. הבריכה הזאת קיימת עד היום. על יד הבריכה היה כפר ערבי שקראו לו מנרה. מנרה היה רמים, קיבוץ רמים מנרה, וגם זה היה מנרה. שם היה כפר ערבי מנרה. כן, לבניית הבריכה הזאת היה צריך עובדים. זאת אומרת, מקורות הגיעו עם צוות שלהם, אבל מנהל עבודה בא פעם ושאל, איזה בעלי מקצוע יש לכם בבניין? אז ברזלן יש לכם? החלטתי שאני, אין בעיה, אני אומר, הנה, אני ברזלן. הייתי מסגר, אבל ברזלן, אתה יודע מה זה? אמרתי, אבא שלי היה בנאי. ואני הייתי מסגר, בטח שאני יודע מה זה. אז לקחו אותי. ביום הראשון שקיבלתי את העבודה הזאת, מנהל עבודה אומר לי, אתה רואה פה את הברזלים, קח ברזל 12 ותעשה לברזלים האלה שלמים, כמו שזה נדמה לי 6 מטר אורך, או 5-6 מטר אורך, תעשה להם אוזניים. אז מה זה אוזניים לברזל? אז זה ידעתי, מכופפים את הקצה, וידעתי גם למה. כדי שהקצוות, על ידו יהיה קצה של ברזל שני, הבטון יחזיק טוב. ברזל עגול ישר לא מחזיק, זה מעגן את ה... מעגן בעין את הברזל לתוך הבטון. ידעתי מה זה, אבל לא ידעתי איזה גודל לעשות את זה. לא נעים לשאול שאלות, אז החלטתי שיותר גדול תמיד יותר טוב, זה יחזיק יותר, כן? אז עשיתי, אני יודע, 10-15 כאלה. בא מנהל עבודה, בולגרי, חם מזק, הסתכל עליי, תגיד לי, אתה היית ברזלן? אני אומר, הייתי מסגר, אבל אני שאלתי אותך אם היית ברזלן. אתה יודע מה זה אוזניים? כן, הנה עשיתי, אבל עשית אוזניים של חמור. שרח. כבר אז הכרת את בילה? אני לא זוכר בשלב, הם כבר, לא, אבל הבולגרים עוד לא, היו, כן, הם היו כבר. כבר הגיעו. לא זוכר. לא זוכר, אין לי את התאריכים של זה. אני חושב שכן. ופיטר אותי מהעבודה הזאת, אמר לי, לך עם זה, הוא יראה לך איך קושרים. לקשור אתה יודע? בטח תגיד שאתה יודע, אבל שהוא יראה לך. והכניס אותי לתוך הבריכה, שם עבדתי בחוץ, אמנם שמש, אבל היה אוויר טוב לפחות. בתוך הבריכה הלוהט, תבניות כבר היו מסביב, בפנים היה חם. אז קשרתי עם פלייר חוטי ברזל, מוכנים, חתיכות מוכנות, קושרים. ואחר כך חשבתי לעצמי, באמת אני חמור, כי זה, אם אתה עושה אוזניים ארוכים, אז מפסידים מהאורך של הברזל, זה בזבוז ברזל. עבדתם בפוריה? כל מיני עבודות. סיפקנו, אמרתי, אבנים לעמק הירדן.
והיו לנו אדמות, קנינו גם טרקטור במשך הזמן, ואיבדנו שטחים, שטחי פלחה גדולים, ואחר כך... לא עשיתם אורות. לא, זה בסדר. אחר כך קנינו עוד טרקטור, גלגלים, גלגלי ברזל, יותר מאוחר. הטרקטור הזה, קנינו אותו מקיבוץ נגבה. אני נסעתי עם מסעית לקחת אותו. כן, רק רגע. אני רואה ש... זהו. כן. כן, קנינו טרקטור, גלגלי ברזל, W9, דומה מאוד ל-WD9, שנסעתי איתו לפרדס חנה וחזרה לטיולים, ולהחלפת משמרות בעבודה על טרקטור. וטרקטור דומה לזה, אבל על נפט. אז אין לו את ה-D, זה אותו יצרן, אינטרנש, טרקטור שעובד רק על נפט. בגלל זה הוא W9, והשני היה WD9, כי הוא גם דיזל, הוא דיזל. והגזבר גמר את העסקה, ואני נסעתי עם נהג להעמיס את הטרקטור לקחת אותו. הגענו לנגבה, בזמן הפגזה, מקיס פלוג'ה. חיכינו קצת, קצת השתתק, מהר המסנו את הטרקטור, היו בו כמה חורים בפחים, ולקחנו אותו. והוא היה טרקטור שהיה זקוק לאוברול. הגזבר קנה אותו בכסף קטן, אני קיבלתי על עצמי לעשות לו אוברול. בחיים לא עשיתי אוברול לפני זה. במוסך, במשמר השרון, אני חייב לספר את זה, קוריוזים. במשמר השרון עבדתי על טרקטור, הייתי טרקטוריסט מבוקש וטוב, על טרקטורים יותר גדולים, עוד לא סיפרתי את כל ההיסטוריה שלי בעבודה על טרקטור, על טרקטורים שונים. עבדתי גם במטעם משמר השרון, עם TD, גם כן אינטרנש, זה נקרא, TD 14, טרקטור ענק עם סקרייפר מאחור וישור שטח. ובמוסך לא עבדתי, כי במשמר השרון היו טרקטוריסטים והיו מוסכניקים. וכשטרקטור מתקלקל, לא כל אחד יכול לבוא למוסך, גם מבחינת עובדי המוסך, היו בסך הכל שני עובדים במוסך. מבחינת עובדי המוסך, מי שיתנו להם הוא רק יפריע. אז פעם התקלקל הטרקטור, רציתי... עוד כשעבדתי במשמר השרון, התקלקל לטרקטור, אמרתי, אני אשאר, נראה איך מתקנים. לא, אתה תחזור לסידור עבודה. מנהל המוסך, אז לא קראו מנהל, אחראי על המוסך. כן. שלח אותי לסידור עבודה, אתה הולך לסידור עבודה, ואז קיבלתי עבודה ביישום גזר, לא משנה, כן. אבל מוסך זה מוסך, זה מקצוע לחוד, וטרקטוריסט זה טרקטוריסט. להתקבל להיות טרקטוריסט היה דבר מסובך. לעבוד במוסך זה בכלל רק האצולה. אז
ביקשתי ספרות של המוסך ספרי מכונה להסתכל, ותמיד טרקטור שעבדתי עליו, תנו לי להכיר את הספר לפחות. התעמקתי בספרים, הייתי חלש מאוד באנגלית, אמנם קצת כן, אבל... וישבתי ימים ולילות על הספרות של טרקטורים, ובכל זאת התקדמתי עם הספרים האלה, ואמרתי, לפי הספר אני יודע איך עושים אוברול. זאת אומרת, לעצמי אמרתי, לא פרסמתי את זה. במשמר השרון, בפוריה, נחשבתי לאחד שיודע הכל. והבאנו את הטרקטור, פירקתי אותו, הקמתי לי מוסך בפוריה באיזה פינה, לא היה מוסך. פינה בין החורבות שמה, איזה, ממש פינה, פינה של חורבה, בלי גג. מעץ סידרתי לי חתיכות עץ, שולחן וכל זה, ובסידור עבודה היה איזה בחור שהיה פנוי, אמרתי, בוא איתי, נעבוד ביחד לאט לאט. והסברתי לו מה אני עושה, תוך כדי הסבר למדתי, כי... זה הדרך הטובה ביותר ללמוד. כן. הסברתי, כן, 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 זה הדרך הכי טובה שנשאר בראש. נכון. אחר כך כבר היה ניסיון, חניכים וכל זה. ופירקתי את הכל לאט לאט, עבודה שאפשר לעשות אותה, אם יש לך את כל החלקים, אפשר לגמור אותה ביומיים לאט. לקח לי 3 שבועות, לא נורא. גם לא היו לי חלקים, פירקתי את הטרקטור, את המנוע לגורמים, לא היה לי מנוף, אגורן, לא היה לי בשביל להרים את המנוע, לא... אז כל מיני אלתורים, כן? זה חתיכת מנוע כבד, פירקתי אותו על כל מיני תמיכות, אחר כך באנו הרבה חבר'ה ביחד, הרמנו אותו, העביר אותו לשולחן שלי, והזמנתי את החלקים, רשמתי את החלקים ונסעתי לחיפה לקנות אותם, כל חלק, ותוך כדי קנייה התייעצתי עם המחסנאי שם גם כן, אם כדאי להחליף את זה, כדאי לא להחליף, להשאיר, הראיתי לו את החלקים המקולקלים שלי, קיבלתי ייעוץ די טוב, בסדר? ו... הרכבתי את הטרקטור, הייתי כבר בשלב הרכבה. יום אחד, בארוחת ערב, שואל אותי בחור שהיה גזבר, הגזבר שלנו, והוא למד בבית ספר מקצועי, מקס פיין. שמעת את השם? מקס פיין, כן. איך לא? למד במקס פיין בתל אביב. והוא גם למד, למד שם גם מכונאות, אבל הוא לא רצה לעסוק בזה ולא אמר שהוא מכונאי. גזבר היה בשבילו יותר טוב. ואבא שלו גם היה קודח בעירות, אז הוא הבין במנועים, בדברים, כן? ושואל אותי, תגיד, אתה בטוח שאתה יודע מה שאתה עושה? אמרתי, בטח שאני יודע, הנה כבר הרכבתי את הכל, אתה יודע לכוון את הטיימינג? פתאום הוא הזכיר לי משהו, טיימינג, רגע, את המילה הזאת שמעתי, אבל אני לא יודע בדיוק מה זה. וזה צריך, וצריך לתאם גלגלי שיניים שם בצורה מסוימת, כדי שהניצוץ שמצאת נותן, יהיה בדיוק בגמר הדחיסה, אם למדת פעם תיאוריה של הבוכנה וזה. ולא ידעתי, פשוט לא ידעתי איך עושים את זה. לקחתי, כמו שחזרתי, אני חושב שבאותו לילה לא ישנתי. עבדתי על הספר,
כל הזמן, ומצאתי את המילה טיימינג באנגלית. כל הזמן לא שמתי לב למילה, פגשתי אותה כמה פעמים, טיימינג, אז טיימינג, אז מה זה? לא קראו לזה בעברית זימון, עוד לא הייתה מילה בעברית, טיימינג. אני חושב שעד היום משתמשים במילה הזאת, טיימינג. טיימינג, כן, אבל במוסך אצלנו אני עברתתי את כל החשבוניות, כל החשבוניות. היו לי ויכוחים עם הבנים, עם בן אחד במיוחד. מה אתה מבלבל את המוח, אתה כותב מצמד ולא קלאץ', מי יודע מה זה מצמד? דווקא זה יודעים. היום כן, אתה, אבל כי היית בצהל ושמעת וזה, אבל לפני המוסך באפולה הוא קיים משנת 76. בשנת 76 הרבה לא ידעו. אוקיי. אבל לא רק מצמד, כל מיני. ברקס זה גם כן, יש, על זה אני יכול להרצאה לחוד, חבל על הזמן. כן. אז עבדתי על הספר כל הלילה, למחרת, לא רצתי לזה, כי ידעתי שאני עייף, אני צריך ראש צלול. אז עשיתי, ניקיתי, עבדתי על עוד דברים וזה, עד שעיכלתי את כל הדבר הזה, ופתאום גיליתי תמונה, ובדיוק עם הידיים, איך אתה שם כל יד פעם בספר מכונאי הישנים, גם נתנו את הפוזה, מאיפה אתה מכניס את היד, ואיך ציירו לך ידיים, היום לא, מדלגים על זה. אז הבנתי. כבר את הטיימינג, התיאוריה של זה. פעם למדתי בנוער עובד קצת מכונאות בגיל, אני יודע, 15. הייתי בקורס קצר, ועוד לא היה לי רישיון נהיגה, תיאוריה לא עשיתי. אז הצלחתי. הגעתי ל... מצב של להניע עם מנואלה את הטרקטור, טרקטור על נפט, מניעים אותו על בנזין, כל זה ידעתי לעשות טוב מאוד מלהיות טרקטוריסט, מעבודה בתור טרקטוריסט, אבל להיות בטוח שעכשיו הוא יניע עם דפיקות לב, יניע כל כך מהר, כל כך טוב, טראפ, פתאום טורים, ואז שמחתי, ואז הייתי... קיבלתי הסמכה למכונאי בקיבוץ, לא של משרד התחבורה, של הקיבוץ, אבל אז עוד לא היה צריך הסמכה. ובינתיים צברתי ניסיון ונכנסתי למכונאות. לא דחפתי את עצמי, אבל זה יצא, נפל עליי. בינתיים אמרתי, סיפרתי שהעמסתי את הטרקטור בזמן הפגזה, אז סימן שאנחנו כבר במלחמת השחרור. ומתי זה התחיל בפוריה? כנראה שבנגב התחיל יותר מוקדם. לפני ה-15 למאי, לא יכול להיות. אז אולי לא היה כיס פלוג'ה, זה היה לפני הכיס, כן. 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 המצרים התחילו לפני 15 במאי, לא מסתדר לי. אבל היו עניינים, כן, אני חושב שכן. בכל אופן, תנסה לספר, כי אולי אני פה לא מדייק עם הזמנים, אבל מה שאני יודע, בטוח, שאת הטרקטור הזה המסתי בזמן הפגזה. זאת אומרת, בהפסקה של הפגזה, המסנו את הטרקטור צ'יק צ'ק והסתלקנו. אז אולי זה היה אחרי קרבות עמק הירדן כבר אפילו. מאוד יכול להיות. זה... חפטט בנובמבר מסדר לך את ה... חפטט בנובמבר היינו, בילה כבר הייתה.
הנה עוד סימן. אז אולי תספר קצת איך נפגשתם או מה או... בכפתת בין... לנו לא היה רדיו, כן. היה עיתון אחד שהיה מגיע תמיד רק בערב עם הגזבה, עם הנהג מסעית שהיה חוזר בערב, ולפעמים אף אחד לא נסע אז לא הגיע עיתון. וגם בעיתון לא הייתה אינפורמציה כמו היום, מה הולך בעולם, כן. מה הולך אצל האויב, מה... אז פה יש לי משהו עם הזמנים, לא מסתדר לי, יכול להיות שזה היה... יותר מאוחר. באמת בכיס פלוג'ה כן. כבר. זה היה יותר מאוחר. כן. בערך בעשירי למאי, כפתת בנובמבר, כפתת בנובמבר לא... שמענו שיש כבר הרוגים בירושלים. נדמה לי, ידעתי איפה, נדמה לי שזה היה ברחוב, היה שם קולנוע רקס, שכחתי. המשך של רחוב יפו, אבל... לא שטראוס. רחוב יפו מגיע עד שער יפו. כן. וישנו בניין ג'נרלי, בניין הדואר, כן. עם האריה כן, למעלה. כן. יש התפצלות. כן, נכון. מצד ימין, אני לא יודע איך קוראים, המלכה... אני יודע איזה בניין אתה מתכוון. זה היה בניין של משרד המסחר והתעשייה? לא, זה היה למטה. אני מדבר מיד בהתפצלות, מיד בהתפצלות, קצת הבניין השלישי או משהו בצד ימין, שם כבר היה אזור ערבי. והיה שם קולנוע רקס, קולנוע ערבי, אבל יהודים מילאו אותו תמיד. שם היו הרוגים הראשונים, אם אני לא טועה. ונדמה לי שגוש עציון כבר גם כן היה. זה היה ממש בתחילת המלחמה. אחרי ה-15 למאי, אבל ההתקפה של הערבים על גוש עציון, לפני שהלגיון. זה היה לפני, כן. הלגיון לא נכנס, כבר היו הרוגים בגוש עציון, כן. אז בתקופה הזאת, נדמה לי שבסביבות 10 למאי, הערבים מהסביבה, כל הכפרים, מנרה, גדיש, היה ערב אל סדור, שהם היו, היה מאהל בין לא מאהל מסודר, בין יבנאל ופוריה, במדרון יבנאל פוריה, היו שטח זרוע סדריות. סדריה אתה מכיר. יש עץ שזף גדול, וסדריה זה אותו דבר, אבל שיח, לא עץ. ובין הסדריות היו העלים, וקראו לזה... לשבט הזה קראו ערב אל סדור, ואני חושב שהסדור זה על שם הסדריות, הערבים של הסדריות. איתם היו לנו עניינים, כל זה, אני מדלג על כל זה. היו תגרות איתם, היו שולם איתם, כל מיני. והם כבר הסתלקו, כל הערבים מהסביבה שלנו. יום אחד גם אני עזרתי להם להסתלק. איך? הייתי נכנס, היו לנו שכנים ערבים, ממש מעבר לגדר. ערבי, קראנו לו ערבי של קרן קיימת. אני חוזר לפוריה בכל זאת, לא יעזור. ערבי של קרן קיימת, דרכו היו עושים עסקות של אדמות. הוא בין האחרונים משבט דלייקה שנשאר שם. כל השבט כבר הסתלק, והוא, היו לו, היה לו עדר כבשים גדול, עם רועה, והוא היה הבוס. תמיד שכב ככה, מתחת לעץ אקליפטוס, היו שם כמה עצי אקליפטוסים ישנים, ונשען ומסתכל על ה... אני יודע, על האופק, על הנוף. ואני נכנסתי אליו הרבה פעמים, הייתי דובר ערבית היחיד בין כולם.
וגם נחשבתי למוכתר, מוכתר לא רשום. כלפי ערבים הייתי המוכתר תקופה, מוכתר רשמי רשום, היה צריך להיות רשום אצל הבריטים. בפורי הייתה לנו גם תחנת נוטרים, נוטרים מתנדבים, אבל עם רישיון להחזיק נשק. דיבה בטח סיפר לך בית אשל, גם שם היה דבר כזה, אבל לא נוטרים בשכר. בבית אשל הם היו בשכר, פה לא. הערבי הזה בא אליי ומספר לי, אומר לי שאין להם מה לאכול. הם גמרו את המלאי שלהם לטבריה, טבריה במצור, אי אפשר להגיע לטבריה, חיפה במצור, הדרכים לחיפה, גם אנחנו היינו באותו מצב. לנו במקרה עוד היה יותר מלאי, היה לנו גם עדר כבשים, אכלנו המון גבינה. וביקש שנעזור לו להתפנות לעבר הירדן. אז יצרתי קשר עם מפקד החבל, שהוא היה מפקד חבל שישב ביבנאל, ועוד מפקד מעל החבל, לא זוכר איך קראו, ישב בקיבוץ בזרע. כן? וקיבלנו אישור להעביר את הערבים האלה. כבר לא היו ערבים בסביבה. מה אני עזרתי להם להתפנות? כשישבתי אצל דיאב, קראו לו, דיאב אברהים, כשישבתי אצלו, נכנסו אליו ערבים מהסביבה, שכנים ומערב אל-סדור, מכל מיני כאלה. ובאחד הימים אמרתי לו, תודיע לכל החבר'ה שנכנסים אליך, שמי ועוד אני יודע כמה ימים, בעוד 3-4 ימים, כל מי ש... אנחנו נראה בטווח יריעה, יורים בו, שלא נראה אף אחד. ובאחד הימים הופיעו שני פרשים על סוס, רחוק, בטווח יריעה. לקחתי רובה, בריטי, אנגלים עוד היו. ויריתי להם על הראש, לקחו שבונג, ברחו, ומאז לא ראינו יותר, רק הוא נשאר איתנו. אחרי זה הוא פנה, זאת אומרת, אחר כך היה, כבר לא היו ערבים בסביבה, ובזה ביקש שנארגן לו מעבר לאירביד. לא הייתה מחשבה שאולי אלה אנשים שיכולים להישאר כי הם לא ממש נגדכם? לא גירשנו אותם. את כל הערבים מהסביבה הזאת לא גירשנו אותם. הם עזבו מרצונם? כן, הם עזבו כי קאוקג'י התחיל לבוא מצפון, והיו כפרים שהיה כבר הסיפור של קאוקג'י שהוא לא הצליח במשמר העמק. וידעו אם קאוקג'י מגיע, הכוחות שלו מגיעים, באו מלבנון. כן, הם מודיעים להם שהם יתפנו ואחר כך יחזרו ויקחו את השלל של היהודים. והתחילו לא להאמין בזה. הם כולם מסתלקו. כל הכפרים האחרים לא היו משבט הלייקה. רק דיאב, השכן שלנו, והוא נשאר. אבל במשך השנים הם היו עוינים לכם? היו תגרות, לא? על שטחי מרעה נכנסו לשטח שלנו, או לנו היה גם כן עדר, לא סיפרתי עוד איך קנינו עדר וכל זה, אבל היה לנו עדר צון גם. ו... אז זה לא היה איזה מתח כזה של...
זה פשוט הם אמרו, אנחנו עוזבים ואחר כך נחזור, משהו כזה. אני לא יודע אם הודיעו להם לעזוב. או שהם מרצונם. כן. היה, לפני זה היה כפר נאסר א-דין, שהוא קצת דרומה יותר. אתה מכיר את הסיפור של נאסר א-דין? נאסר א-דין היה שם טבח. וטבח, לא נעים להגיד טבח, אבל לא סתם עשו את זה. זה כפר שישב במדרון של בית חולים פוריה, מדרון לכיוון טבריה. אני לא יודע בדיוק, קצת צפונה או קצת דרומה, אני לא זוכר. והם חיכו להזדמנות... מי זה הם? התושבים של אותו כפר, נאסר א-דין קראו לכפר. הם חיכו להזדמנות שהשתלטו על היהודים של טבריה, השתלטו על הרכוש שלהם, והם קופצים מלמעלה ו... קרוב מאוד לטבריה, בריצה לבוא לטבריה לתפוס שלל. וכנראה שגם אנשים שלהם השתתפו שם בזה. גם סורים הגיעו לטבריה, דרך הכנרת. וזה היה אחרי שטבריה נכבשה. לא, כשהיה... עוד היה מתח עם טבריה, mm-hmm. כן? עוד לא, טבריה, עוד לא, הערבים מטבריה עוד לא ברחו, mm-hmm. כי הערבים מטבריה גם כן ברחו, הם לא גירשו אותם במיוחד, הם נלחמו בהם, הרגו בהם, אבל הם קמו בחסות האנגלים, אני זוכר את המעבר שלהם, לא ראינו את זה, אבל בצד מצפה, mm-hmm. מצפה אתה יודע איפה, מושבה. נסע שיירה ארוכה מאוד, וחבר'ה שלנו זינבו בהם עם מרגמה 82 מילימטר. 81, לא? 81. 82 זה קטנה, 81 מילימטר. וירו מאחורי השיירה, גם אנגלים היו, אבל... וככה פינו אותם. שמענו את זה בפוריה, וחבר'ה שאמרו שראו את... התקדמו קצת בשדה וראו את השיירה. ואני פה עצור כל פעם, זה לא יעזור, יש דברים שאני באמצע חבל לוותר עליהם. כן, ספר. אז לקחנו את... בינתיים, אני הייתי מוכתר, נכון? אמרתי שהייתי מוכתר, החליף אותי מישהו אחר שהוא למד ערבית ספרותית וידע טוב ערבית ספרותית ותפס מהר את המדוברת ועבר אותי בגדול, והוא גם היה מוכר, הערבים הכירו אותו, את המשפחה שלו, כי היה לו דוד במצפה. כל הערבים בסביבה, משפחת טריפון, היה ידוע, גם האנגלים הכירו את המשפחה, והוא נהיה מוכתר רשמי כתוב. ושוב, אני מערבב את הזמנים, בוחש אותם. ונשאר רק אותו דיאב, שכבר לא היו ערבים בסביבה, זה היה בסביבות 10 למאי. אמצע, כן, משהו, תחילת מאי, עד מקסימום, בתוך חודש מאי, לפני ה-15. ודיברנו קודם על הכפתת בנובמבר, וזה כבר דילגתי עליו, אז אני אזכיר. היה כנס גדול מאוד בשדה יעקב. לא שדה יעקב, מה פתאום. איך קוראים לזה? אשדות יעקב. אשדות יעקב, קיבוץ אשדות יעקב, זה בילה זוכרת פרטים, גם אני הייתי שם, היינו ביחד, אבל אני לא זוכר אם התרגשה עוד, היה ככה, שרו, דיברו, לא זוכר, כלום אני לא זוכר מזה. אוקיי. כי הייתי עוד, לא יודע למה, מדוע, הייתי עסוק עם דברים אחרים.
בילה, גם ככה אני מגמגם, אני אגמגם עוד יותר. הנה, זה עכשיו שודר, שאני מגמגם. אחרי שסידרתי לדיאב את המעבר בין כוחות ההגנה, בין כוחותינו, שלא היו לא במדים ולא שום דבר, לעבור וקיבלנו רשות להעביר אותם עד כמה שהם צריכים. אז ביחד עם המאז שלנו, כי סיפור, הנה אני אומר המאז שלנו, המאז היה בחור ששירת, היה בפלמ"ח במחלקה הגרמנית. והיה גם בבריגדה והוא לימוד קרבות, מה שנקרא. אבל הוא הגיע אלינו באיחור, הוא הצטרף אלינו, הוא לא היה איתנו בגרעין. לפני זה, אני לא יכול להיות לחוץ, אני אהיה לחוץ, זה לא ילך. למה אתה לחוץ? כי אני נזכר דברים, פתאום עולים לי דברים, זיכרונות, כן? כן. אותו בחור היה מאז, כן? אבל יום אחד, עוד לפני שהערבים הסתלקו, עוד היה כפר מנרה, היה במקומו. אבל כבר היה מתח. אצלנו הייתה שמירה ותצפית כל הזמן על מקום, על חורבה אחת, אחת החורבות שהייתה יותר גבוה. על הגג של חתיכת גג, כי החורבה הייתה בלי גג, הייתה תצפית קבועה כבר ביום ובלילה. אז התצפית מודיעה שאיזה רכב בא מכביש יבנה לעולה, ושאלה, זה אמור היה להיות רק רכב זר עם אורות נוסע. תקף המאז התחיל להתארגן, נראה, נעצור אותו. ועד שזזו, הוא הצליח לעבור את פוריה, על יד הגדר של פוריה, והמשיך לכפר מנרה, הכפר הערבי. ואנחנו לא יודעים מה זה. אז הוא אמר, חבר'ה, כיתת כוננות, תמיד היה כיתת כוננות, כולם, אני הייתי בתוך הכיתת כוננות, להתארגן מהר, לקחת נשק ולהתייצב. במקום התייצבות קבוע היה תחנת בית הנשק, לא הייתה תחנת נוטרים, בית הנשק. גם משם לקחנו נשק, דרך אגב. ואת האוטו הזה, אם הוא יחזור דרך כאן, ויש סיכויים שהוא יחזור דרך כאן, אנחנו נעצור אותו. אז ככה היה הדרך, דרך אפר, שעלתה מכביש יבנאל, לאורך הגיעה לגדר שלנו בפוריה, ואחרי זה היו שדות, צד שמאל שדות, צד ימין בולדרים, סלעים גדולים, ענקים, שגלגלו אותם לצד הדרך. סיכלו את השדה והוציאו, ולאורך די גדול זה היה, והמכונית הזאת עלתה בדרך הזאת, הדרך הזאת הובילה למנרה, לכפר הערבי. היה גם מוצא לכיוון מול, לעבור על יד בית חולים פוריה שלא היה עוד אז, הדרך המשיכה עד בערך מול מצפה. עד שהתארגנו ויצאנו לעשות מערב מאחורי הסלעים האלה. התמקמנו, היינו חמישה, שישה בחורים,
כולל הבחור הזה, שאחר כך נהרג במלחמת השחרור, וקוראים לו דני קזין, שמו, הוא היה קבור בפוריה, במלחמת השחרור, אני אצליח להזכיר אותו. ואביו היה גזבר של משטרת המנדט. גזבר ראשי של משטרת המנדט, הוא ישב בירושלים במטה הכללי. בן טובים. הוא היה נתין בריטי. הם היו נתינים בריטים וגרו בחבר של השכן של הנתין הבריטי, שהיה הרואה חשבון של הנציב העליון שאיתו גרתי באוהל, שאימא שלו באה לבקר ואמרה שהוא בטח לא עובד טוב, כי הוא לא מקבל בגדים מהקיבוץ. כן, ישבנו במערב, והאור הזה, המכונית הזאת חוזרת, הרכב הזה, לא ידענו איזה רכב, זה רק ראינו אורות. שמנו גם כמה אבנים גדולות על הכביש, עשינו מחסום אבנים. הרכב הזה הגיע ישר למחסום, נעצר. והוא היה איתנו מאחורי הסלעים, וצעק להם משהו, אני לא זוכר מה, באיזה שפה, מי אתם, מי שם, משהו בעברית. הוא שומע תשובה באנגלית. אני מתרגש פה בקטע הזה. הוא ישר, fucking bastard, ישר החזיר להם באנגלית, אנגלית טובה, עירית, אני חושב שהם היו עירים. וניגש אליהם ואומר להם, מה אתם עושים פה? מי אתם? מה עשיתם בכפר שם? ודיבר איתם כמה זה נמשך, 2-3 דקות, אם לא יותר. ואומר להם פה מאחורי הבנים, חבר'ה שלנו, אם אתם תתחכמו, אתם מרוססים באש. וגמר איתם בצורה חברית, אם אתם תהיו שקטים, אני אקרא לחבר'ה, יפנו את האבנים, אני אקרא לכמה מהם, כאילו שאנחנו הרבה, אני אקרא לכמה מהם, יפנו את האבנים ואתם תיסו ל... you will, איך אומר, fuck away, או משהו כזה. והיו שקטים, שוטרים בריטים עם מצחיות לכל דבר. לא התחכמו ונסו. וזה מזכיר לי עוד משהו עם אנגלים. אז מה, לא לחזור? רק לא הבנתי למה התרגשת ממשהו. התרגשתי, נזכרתי בבחור הזה. יש מה להתרגש, כל מה שאני אספר עליו אני אתרגש. זה... אז תפסיק עכשיו, באמת. לא, זה כבר יש מקומות אחרים להתרגש. יש לי כמה מקומות של התרגשות. זה בלי התרגשות. יום אחד אנחנו שומעים, כשהערבים עוד היו בפוריה, שומעים מטוס, לא היה מקובל. והמטוס עושה סיבוב, ואנחנו רואים בשדה עשן. מסתכלים על העשן, יש קשר איזשהו בין המטוס והעשן. מטוס דו מנועי, דקוטה. והמטוס נוחת. והערבים, השכנים שלנו, יצאו גם כן להסתכל. ואחרי שהמטוס נחת, יורדים ממנו אנשים.
יורדים מהר, מהר, מהרים, ומגיע מסעית, מהמסעיות של אפיקים, הכרנו אותם. מסעית של אפיקים, הם היו מובילים בולי עץ, שמזה עשו דיקטים, היה מפעל שייצר דיקטים באפיקים. ומתברר, אחר כך התברר שזה עלייה בלתי לגלית, עולים מאיראק. ואחר כך היו שני מטוסים, נדמה לי שאחד אחרי השני, אחד ועוד אחד. אז או שהיו שניים ואחר כך היה שלישי גם, אני לא זוכר כבר, פה פרטים שאחר כך בלבלו אותי אנשים שסיפרו סיפורים. אחת מהם, עיראקית אחת, שהייתה אחר כך בבית אשל, והתחתנה עם יקה, שעלו הנה ליוגב. דיבה סיפר לך שהיוגב הוא מוצר של אנשי בית אשל. אבל רגע, תסביר לי. אז אלה שנחתו, הביאו עולים? עולים מאיראק. הם היו באיראק והביאו אנשים? הביאו מאיראק ישר, ביניהם היה אחד שהוביל אותם, שארגן את זה, שהוא היה אחר כך העיראקי שהיה יושב ראש הכנסת, הלל, שלמה הלל, שלמה הלל, הוא הביא אותם, כן, ואל מוזלינו גם כן הייתה איתם. אבל המטוס הזה נחת מה, בשטח, זה לא... זה היה שטח אפילו מדרוני קצת, בשלף חיטה, שלף... סהורה, לא משנה. שלף, שדה קצור, שלף, הדליקו מדורה, המדורה הייתה סימן, והערבים ראו את המדורה קודם, לפני ששמעו את המטוס עוד אפילו. ו... אבל למה הוא נחת שם ולא בשדה תעופה? זה עלייה בלתי לגלית. נכון. עלייה בלתי לגלית, נכון. מאיראק. נכון. כן? וזאת נפטרה לא מזמן, העיראקית, שלא פעם יצא לי לדבר איתה, ואמרתי, אני ראיתי אותך כשירדת, אבל לא זיהיתי בתוך כל האנשים. צחקנו מזה. ולמבצע הזה של המטוסים, אחר כך שמעתי שהיו שלושה מטוסים, אז אני כבר לא זוכר אם השניים היו יחד, ואחר כך הייתה גם עלייה מאירופה. השלישי היה עלייה מאירופה. סיפרתי את זה באיזה פורום פעם, אני לא זוכר, אז יהודי אומר, היה גם אחד מאירופה, אני באתי מאירופה משם. למבצע הזה קראו מבצע מייקלברג. אתה יכול לרשום לך ולברר, תדע יותר אינפורמציה. מייקלברג זה על שם שני אמריקאים, ממזרים, שצפצפו על כולם. לקחו מטוס דקוטה ועשו עבודות שחורות. ולאחד קראו מייקל, לשני ברג, מן, ברג, משהו. זה נהיה מבצע מייקל ברג. זה נודע לי לא מזמן. בספר של בית אשל שאני עובד עליו, הזכרתי את זה, כי זאת שעלתה, ‫הוא תופש באשכולית הזאת. ‫מה? ‫גם באשכולית הוא... ‫כן, נמשיך. ‫רגע, אני אעצור. ‫על הסיפור עם דני ועצירת הבריטים, ‫נזכרתי עוד בעיה, ‫שהקשר של זה עם הבריטים, ‫כי אם הבריטים היו מגלים ‫במשטרת צמח או... משטרת צמח, היו מגלים את המטוס וחושדים בו, היו כולם נעצרים. ככה הבריחו את כולם, זה הלך מהר מאוד, אף אחד לא נתפס, ובמשטרת צמח אפילו לא הרגישו שנחתו שם מטוסים, כי זה היה מאחורי המדרון, ולמטוס שהיה באוויר בטח לא שמו לב, כי זה לא היה תפקידם. אז זהו, מלחמת השחרור עוד לא התחילה. מלחמת העצמאות, אני קורא לזה. בסוף
סביבות העשירי למאי, שהזכרתי כבר כמה פעמים ולא סיפרתי. הורדתי את משפחת דיאב. עשינו את זה ביחד עם דני, שהוא דני קזין, אותו בחור שעצר את הבריטים. שנינו, הוא היה נהג, כן, הוא גם היה נהג קבוע של ה... הוא היה נהג קבוע, והיה אחד, יואל רייס, שעבדתי איתו עם מקלט רק בזריעת, בעיבוד שטח לאבטיחים. היו שני נהגים קבועים, ונזכרתי בזה, כי אני צריך להזכיר עוד דבר אחורה לגמרי, בתקופה של... לפני מלחמת השחרור, גם משמר העמק, עוד הקרב על משמר העמק, מתי שהתאריך שלו, אז זה עוד סיפור קטן שלא קשור עם קרבות משמר העמק. משהו, מקרה שקרה על הכביש הזה. אם אני אשכח, תזכיר לי את זה ואני אחזור אחורה. ירד, דני זה נהג עם ה... היה נהג של האוטו, המסעית, עשרה גלגלים, ה-GMC, והמסעית הזאת כבר הייתה משוריינת, עם קבינה משוריינת. זה שוב, בשביל לנסוע בשיירות, מה שצריך, כי בכניסה לחיפה כבר ירו על מכוניות, לא רק בכניסה לחיפה, ירו גם מ... מעל יד גניגר, הבדרון של נצרת ירו על הכביש. ואז האוטובוסים של אגד עשו עיכוב, מעקב דרך השדות, עד שסילקו אותם משם, עד שהתגברו. אז אחרי קרבות משמר העמק כבר, זה כבר לא קרה. אז דני זה הנהג, מסעית משוריינת, אנחנו מעמיסים את הדברים של הערבי, עוזרים לו להעמיס את המצעים שלו, מיטות לא היו להם, הם גרו באוהל, על מחצלות, ולקחנו איתנו נשק, מה שבטוח, בטוח. לי היה סטן אחד, לדני היה אקדח, ו... תלינו שני רימונים בחגורה, כל אחד, ולקחנו את הערבים דרך, בירידה לכנרת, מסעית המוסעה לגמרי, למעלה ישב, על המצעים ישבתי אני, בתוך הקבינה הייתה ערבייה בהיריון מתקדם. נתתי לה את הכבוד לשבת בתוך הקבינה, וישב עוד ערבי צעיר, עבדאללה, קראו לו, בן של דיאב, וישב עוד ערבי נוסף מבוגר, שהוא היה הרועה של העדר של דיאב, שהיה לו אוהל לחוד. דרך אגב, קוריוז קטן באמצע, לערבי הזה, הרועה של דיאב, היו שלושה ילדים. אחד היה, קראו לו שמסי, שמסי זה שמש, כן? לאחד טרחם, שם משונה, לא מקובל אצל ערבים, מטומטם, מפגר. שמסי היה בחור יפה, ראית בחור צעיר יפהפה. הייתה לו אחות, שמסה, יותר יפה ממנו, ממש יפהפיה. כל האחרים לא היו יפים. ועבדאללה, זה שישב על המסעית איתי, בגלל הערבייה שישבה בתוך הקבינה, אני ויתרתי לה וישבתי למעלה,
לעומת זה, ישבתי על קינים, כמויות של קינים, בתוך המצעים שלהם. עלו עליי, אבל הייתה לי תכונה, לא פעם ישבתי, גם כשישבתי אצל דיאב, לא פעם ראיתי קינים מסתובבים עליהם. עליי הם עלו וירדו. אף פעם לא נשארו עליי, הייתה... קינים, ראיתי הרבה קינים בחיים, אבל גם עלו עליי לא מעט, ותמיד ירדו ממני. יש לך משהו איתם, אה? זה יחסי מיוחד. לעומת זה, שזה הרבה יותר מאוחר, אחותי, יש לי אחות שהיא הכי צעירה במשפחה, סיפרתי עליהם, ציפורה, שמה גם מצווה, הזכרתי שהיא נולדה במוראות 36, במלחמת השחרור, מלחמת העצמאות, חילצתי אותה ממצור, בתוך מצור, בשכונת מקור חיים, חילצתי אותה משם, לקחתי אותה לפוריה, וזה במלחמת, סיפורים של מלחמת העצמאות, יהיה גם זה, אבל הדיאבים האלה עוד היו בפוריה. זה עוד לפני שהבאתי אותה, כשבירושלים הייתה מלחמה, פה לא, בעמק הירדן לא. Okay. זה מסדר לי ששם בירושלים כן היה בלגן ופה לא. ונכנסתי לשכונה הזאת ונשארתי שלושה ימים, זאת אומרת, זה היה מצור בירושלים, לירושלים הגעתי עם השיירות, באוטובוס שאני נסעתי נהרגה בחורה שחטפה כדור ממש בפה בבאבל וואד. שיירות של באבל וואד וזה, יש, בלי עמק הירדן יש לספר גם על השיירות, כי כמה פעמים נסעתי בשיירות האלה. ונעצור. זה, דבר מזכיר לי דבר, כן. דיברתי על קינים. כן. אז קינים הזכירו לי שציפורה הייתה, קינים לא עזבו אותה. היא שיחקה עם הילדים של דיאבה הקטנים, נכנסה לשם לשחק איתם, אבל... שם כבר. בילה, אל תפריע.